בזכות ליגת השכונות שיחקתי פעם ראשונה עם ילדים ערבים. בפضل דור الأحياء لعبت مع أطفال من ثقافة مختلفة للمرة الأولى. בזכות ליגת השכונות אני משחקת במגרש דשא. אני מקבלת מדים כמו שחקנית כדורגל אמיתית. יש לי חברים חדשים. למדנו שאפשר להיות חברים עם הירים. בדור الحراء قالوا لنا نقدر نكون صحاب مع الخصم. בזכות ליגת השכונות למדתי והבנתי שגם בנות טובות בכדורגל, בדיוק כמו בנים. תעלמתו פי דאוויל אחיה, אנה לפתעיית ותג'נה הכולת אלקודם. ליגת השכונות עזרה לי להשתפר בלימודים. כל המשפחה שלי מכירה את ליגת השכונות. אלא תיקון מהדואל פן דאוויל אחיה. בזכות ליגת השכונות ובזכותכם חברי העמותה.